כשאני עצוב, כתבה ריקי זקן. כשאני עצוב, אני מביט בו בכאב, מספר לו שאני אוהב. ואומרים לי, תתעלם, אומרים לי, אתה לא אשם. אומרים, אל תביט, אל תדבר, אומרים לי, להניח לכאב. אומרים לתת לעצב שיעזוב מעצמו. אך אני מביט בו בכאב, מספר לו שאני אוהב. אז מעצמו הוא עוזב. מסתלק לו, ואני המנצח. נשאר לי שמח.